יפה, מצטרף אלינו עכשיו לבר, פרופסור עמוס רולידר. הוא בא לספר לנו מה זה בעצם אומר לעשות קריירה במדעי ההתנהגות. אז אלן, מה העניינים? ערב טוב, גיא. ערב אור. אז נתחיל מהמובן מאליו, ואני יודע, אי אפשר לצאת מזה פסיכולוג, אני מניח? או שדווקא כן אפשר? מדעי ההתנהגות, דיסציפלינה, חוג נפלא, למי שרוצה בסופו של דבר לעבוד עם אנשים. אולי הוא רוצה לטפל, הוא רוצה לייעץ, הוא רוצה להיות יועץ ארגוני, הוא רוצה להיות פסיכולוג, עבודה סוציאלית, אבל הוא לא בטוח עדיין מה הוא רוצה לעשות. אוקיי. אז יש לו 3 שנים לקבל את כל מה שהוא צריך בפסיכולוגיה, באנתרופולוגיה, בייעוץ, בליקויי למידה, בקשיים רגשיים, התנהגותיים של ילדים, ואז הוא יכול, כשהוא מסיים, אחד הדברים שהוא יכול לעשות, להגיש מועמדות לתארים שניים, פסיכולוגיה, למגוון של התמחויות, כאמור, ייעוץ חינוכי, ייעוץ ארגוני, וואו. לימודי משפחה, הוא יכול לעשות הרבה מאוד דברים, וזה נותן להמון צעירים את היכולת לא להחליט מיד, אתה יודע, אני רוצה להיות פסיכולוג או עובד סוציאלי, ואחר כך אתה משנה, אתה לא יודע בדיוק, יש לו 3 שנים לגבש החלטה ולא להפסיד דקה, וואו, כי הוא בעצם מקבל את כל מה שהוא צריך על מנת להמשיך. בעצם יש, זה הכשרה של פסיכולוג, רק בלי אנשים שיושבים לך בחדר ואוכלים לך את הראש, לא ככה? נכון, זה הכשרה, אתה יודע, אתה מקבל גם פרקטיקום, גם תיאוריה, גם מבואות, גם את היסודות המחקריים, והיום, כדי לעסוק בנושא הזה ברמה הטיפולית, אתה צריך תואר שני, ולכן הבסיס הזה במדעי ההתנהגות מאפשר לך להיכנס לתארים שניים, מאפשר לך אם אתה רוצה לעסוק גם אחרי תואר ראשון, לדוגמה. באיזה מקצועות באמת אפשר לעסוק עם תואר כזה? תראה, מדעי ההתנהגות כשלעצמו מאפשר לבוגר לעבוד בחינוך הלא פורמלי, עם תשושי נפש. אתה יודע מה? כוח אדם היום בכל מיני חברות, היום הנושא של הפרט, של רווחה, אתה עובד באי-טק? שעובד יותר יעיל ברגע שהוא רוצה, כן? משפחה, דאגות, כשעובד יותר יעיל, אנשים כאלה הם אנשים מאוד מבוקשים בתחומים האלה. רשויות מקומיות שרוצים לטפל בנושאים היום של בולינג, של בריונות, של אלימות, של בריונות ברשת, של פרויקטים היום לא פשוטים במערכות חינוך, בוגרי מדעי ההתנהגות, קנדידטים מאוד מאוד מבוקשים. להבות זה משהו שבא מהלימודים, או זה משהו שקיים אצלך כאילו טבעי? שאלה נהדרת. אני חושב, כי אני רואה את הפשן שלך לעניין. נכון, נכון. אל תספר, אף אחד לא רואה אותנו, לא מבין למה משלמים לי, כי זה תחום אדיר. לא ברצינות, תחשוב על זה, תחשוב על זה. אתה משנה איכות במשפחה. אתה משנה את האיכות היחסים בין זוגות. האם ידעת שהיום גורם מספר אחד לחיכוכים בין הורים, זה חינוך הילדים. יותר מכלכלה, יותר מכסף, יותר מדברים אחרים. אתה אומר, הכל רבים על איך צריך לחנך. ממש, ממש. לא פשוט וואו, היום. אנחנו בתקופה מאוד לא פשוטה, ולכן בעלי מקצוע שיכולים לקחת היום הורים שכמעט לא נמצאים בבית, שהיום תוהים מה באמת נכון, כאשר יש לך פיתויים אדירים אדיר. של הרשת, של תזונה לא בריאה, מישהו היום צריך לקחת את העגלה הזאת ולכוון אותה, ואנשים שיתמחו בניתוח התנהגות, בתוך מדעי ההתנהגות, הם אנשים מצוינים לעסוק בזה. תגיד, זה תחום שעוד ימשיך להתפתח? יש לו לאן להגיע? חד משמעי. כן, כי מה, כי יש תיאוריות חדשות בנושא? מה תיאוריות? כי אתה יודע, אתה כל הזמן חוקר. אתה כל הזמן שואל שאלות. אתה צריך להבין שאתה יותר לא יודע מה שיודע. אבל אם אתה יודע לשאול את השאלה, אתה יכול לפתור את הבעיה. ומכיוון שהבעיות לצערי רק גדלות, בגלל נוצרות גם בעיות חדשות, נכון, עם טכנולוגיה נכון, חדשה, עם כל הזמן. מציאות החיים היום, שבכל מה שקשור היום, גם לילד, תגיד, גם להורה, גם למתבגר, תגיד, לא פשוט. תגיד, עוד שאלה אחת, סטודנטים, מה מאפיין סטודנטים שהולכים לכיוון הזה? מה צריך לאפיין אותם? מה צריך להיות להם? הם צריך אהבת האדם. אם אתה שואל אותי בנקודה, okay. אהבת האדם. הוא אומר, אני רוצה לעסוק בשינויים, אבל שינויים של אנשים. אני לא, טכנולוגיה זה דבר אחד, אבל אני אוהב אנשים. אני אוהב אנשים ואני רוצה לעסוק בשינוי. ואנשים יודעים את זה, סטודנטים צעירים יודעים שהם רוצים לעבוד עם אנשים, אבל לא יודעים בדיוק מה. וכיוון שיש כל כך הרבה תחומים, מדעי ההתנהגות נותן לך את האפשרות להחליט. תודה רבה, פרופסור.